אהלן חברים, מה נשמע? אז ראיתי שכולכם מאוד אהבתם את הסרטון מובמנט, ההסברה שלי, שהעליתי לפייסבוק. החלטתי לעשות לכם עוד משהו קצת יותר מקצועי, קצת יותר מתקדם. היום נלמד טיפה על בניופ, קצת פיקים, קצת מכל דבר, שככה נבין פחות או יותר מה עוד יש לנו ללמוד, מה עוד אפשר להתמקצע. טוב, אז בואו נתחיל בבניופ. הוא מראה לכם שתי שלבים, שתי אופציות. אחד איך שאני רואה, והשני איך שהשחקן השני רואה. אז בואו נתחיל באיך שאני רואה. אוקיי, ככה זה נראה. עכשיו אני אראה לכם איך זה נראה שאני הורג אותו. אוקיי. ועכשיו אני אסביר לכם פשוט איך לעשות את זה. זה הכל תלוי בכם, כמה אתם רוצים באמת להשקיע בלהצליח לעשות את זה, למה זה בין הדברים הקצת יותר מורכבים לעשות. דבר ראשון מה שאתם צריכים לעשות זה באופציות, להפוך את המובמנט ל-Automatic Tactical Sprint, אוקיי? שלכם יותר קל אם תתרגלו לזה. ומה שאתם עושים בעצם זה לרוץ קדימה, ובזמן שאתם רוצים לראות את האויב, נגיד האויב פה, אתם רצים קדימה, מסובבים את העכבר אליו בקפיצה, אוקיי? זה אמור לעשות מצב כזה, קופצים אליו ככה, ולפני שאתם נוחתים על הרצפה, אני רוצה שתלחצו על מקש או ימין או שמאל, תלוי אם אתם הולכים לצד הזה אז זה שמאל, אם אתם הולכים לצד הזה זה ימין, אוקיי? עכשיו לדוגמה, אני מסתכל לצד ימין, אז זה מקש ימיני, זה על D אצלי, מקש D. אז ברגע שנוחץ D, אוקיי? פשוט הולך לצד הזה. אז מה שאתם עושים זה רצים, מסתכלים וקופצים, ולפני שאתם מגיעים לרצפה אתם קופצים שוב. אתם רואים? לפני שאני מגיע לרצפה אני קופץ שוב. זה לא יעבוד לכם על ההתחלה, אם אתם תתרגלו לזה, זה פשוט יעבוד לכם בוא נגיד 90% מהזמן. אז זה בניופ בקצרה. ככל שתתרגלו את זה ככה אתם תצליחו את זה ביותר אחוזי הצלחה. זה משהו שיועיל לכם בקרבות. ויש עוד דבר שנקרא פיקים. אוקיי? אני אסביר לכם בדיוק מה זה אומר. אתם צריכים להבין איפה האויב צריך פחות או יותר להיות. אם זה פה, אם זה פה, אם זה פה, כי רק מהמקומות האלו הוא יכול להתקיף אתכם, אוקיי? אז מה שאתם רוצים לעשות זה במקום לבוא ככה על הבן אדם, אתם יכולים לעשות פיק קטן, לראות איפה הוא, ועכשיו ברגע שראיתי אותו, אין לו זמן להגיב לי ולראות עליי. מה שאני עושה זה להסתכל עליו, ברגע שראיתי איפה הוא, אני יכול להיכנס אליו, כבר לעשות עליו פרי-פייר. ברגע שאני דופק ככה, אני כבר אצלו. זה עוד לפני בכלל שהוא ראה אותי. 1, 2, ואני כבר אצל הבן אדם. אז זה משהו שנקרא פיקים. במקום לבוא ככה ולבדוק אם הבן אדם נמצא, זה פחות טוב. אתם צריכים פשוט ימין שמאל, גם פה ימין שמאל לראות איפה הבן אדם מקבל טיפה אינפו. לא תמיד חייב לרוץ ולהשתולל ויותר מדי. אז זה מה שנקרא פיקים. יש עוד דבר שנקרא סנטרים. זה משהו שקצת יותר מורכב. אתם צריכים לנחש איפה מה זה לנחש? לחשוב איפה האויב שלכם אמור להיות. זאת אומרת, אם אתם חושבים שהבן אדם יבוא מפה, אז מה שאתם עושים בעצם זה לבוא ככה. אבל אם הוא לא פה, אז אתם פשוט ממשיכים. אבל אם הוא פה, אתם כבר פה, והוא כבר לא בכוונת. זאת אומרת שיש לכם יתרון כבר שאתם בכוונת והוא לא. עכשיו, לא כל המפה ללכת ככה, או פשוט כל פעם לעשות ככה. זה רק איפה שבן אדם באמת יכול להפיק. זאת אומרת, אם עכשיו אני בשיפמנט, אוקיי, ואני יודע שהצוות שלי פה, זה אומר שכולם אמורים להיות בצד השני. ומה שאני עושה בעצם זה לבוא ככה. אני רואה שאף אחד לא מפיק, אני מתקדם טיפה, עוד פעם.
להתקדם טיפה עוד פעם. זה נקרא סנטרינג, אוקיי? להבין מאיפה האויב מגיע ופשוט לעשות פרי פייר. אתם יכולים גם סתם פשוט לראות על הבן אדם, אוקיי? לראות איפה הוא ופשוט לראות. עכשיו אם אני יודע שבן אדם מגיע לפה, אני כבר בפרי פייר עליו, הוא ימות מהר מאוד. או לפני שבכלל הוא יסתכל עליי. ועוד דבר, למי שלא היה בהדרכה הראשונה של הסלייד קנסל, אני אסביר את זה ממש בקצרה. אז מה שבעצם אתם צריכים לעשות, זה להפוך, כמו שאמרתי לכם באופציות, את המובמנט לאוטומטיק טקטיקל ספרינט. מה שזה עושה בעצם, כשאתם לוחצים על המקש W, זה רץ לכם אוטומטיק לטקטיקל ספרינט, ויש לכם את הסלייד behavior, לשים אותו על טאפ, אוקיי? מה שבעצם זה עושה, זה אתם לוחצים W, זה רץ לכם מהר. אתם לוחצים פעמיים סלייד, רווח, סלייד, רווח, סלייד, קפיצה, סלייד, קפיצה. זה מה שקורה, זה מה שעושה, גורם להתאים את המהירות שלכם, את הריצה שלכם, סליחה. זה פשוט מתאים לכם את הריצה כל 2 כאלה. עכשיו אני אראה לכם שנגמר לי הריצה. עכשיו נגיד נגמר לי, אוקיי, אני רוצה להתאים את הריצה שוב מחדש, אני לוחץ סלייד, ועוד פעם, מותן לי. אז מה שבעצם אתם עושים זה W, C, רווח, W, C, רווח, C, רווח. יש עכשיו אופציה גם למשוך את הסלייד, אוקיי? למשוך אותו טיפה. רואים, אני מושך אותו, וזה בלי למשוך. אני רואה הרבה שחקנים שעושים את זה, וזה פחות טוב. ממש. רוצים למשוך אותו טיפה. אתם רואים? אתם מושכים את הסלייד, מושכים אותו. אתם קובעים מתי להפסיק אותו, וזה שאתם לוחצים עוד פעם C. C אצלי סלייד. אתם לוחצים סלייד, רווח. סלייד, רווח. מאוד פשוט. עוד דבר מאוד חשוב זה לשבור פוב, אוקיי? את המסך השני של המצלמה של השחקן האויב. זה בעצם מה שאתם עושים סלייד קנסל ומגיעים לגב שלו. לא לפנים שלו, לגב שלו. עכשיו שימו לב. ועוד אמרתי לו פשוט להרוג אותי, הוא לא הצליח. נעשה את זה עוד כמה פעמים שתבינו שהוא באמת מנסה להרוג אותי, והוא פשוט לא מצליח כי אני מקדים אותו, ואני מגיע לו לגב עוד לפני בכלל שהוא רואה אותי. טוב, בוא ננסה בניופ. זהו חברים, זה הטיפת טיפים על המובמנט, קצת להשתפר פה ושם. קחו כל דבר, אם זה בניופ, עד שהם לא מצליחים ב-100% לעשות אותו, אל תפסיקו. הוא לא... עד שאתם לא מצליחים אותו, אל תפסיקו, אל תעברו מ-1 ל-1, תסיימו 1, תעשו אותו 100% מצוין. כמו שצריך פשוט, לפי הספר. וזהו חברים. תודה רבה לכם, אני אשמח מאוד אם תעשו לי עוקב, קצת פרגונים בלייקים, עניינים, זה יעזור לי מאוד להתקדם.
ועוד דבר, אני מפרסם הרבה סרטונים בטיק טוק, באינסטגרם, אז אתם באמת מוזמנים לבוא לעקוב, אם זה טיפים וטריקים, כל מיני היילייטס שלי, כל המשחקים שאני משחק, יש לי מלא היילייטס. אז תגיעו לשם, אני אפרסם את הקישור פה למטה, ביוטיוב. אני אשמח מאוד לראות אתכם שמה, אז שיהיה לכם אחלה יום, תודה רבה לכם.